אנחנו רוצים להמשיך לחלק האחרון, קצת בכמה מילים נגיד על פעילות מיטל העכשווית. אני מתאר לעצמי שכולכם כבר מכירים את הפעילות הזאת, נתקלתם בה בצורה זו או אחרת, אבל אני רוצה בחלק השני של הדיון שלנו לחשוב ביחד מהם הכיוונים המשותפים בין הכיוונים המשותפים בין הפורום לקידום ההוראה והפעילות של מיטל. אני רק רוצה לוודא שזה פה, אני אשתף אתכם כבר, כן. ולפני שאני עובר למצגת, אני רוצה להגיד שהזכרנו את זה בתחילת הדברים, אבל לי באופן אישי חשוב מאוד מאוד לקדם את השיתוף פעולה של הפורום הזה. אני חושב שזה תהליכים שגם ניצה וגם אנחנו רואים את זה כאיזשהו צורך מתבקש. אהרון היה, הציג את הדברים בתחילת היום. אנחנו חושבים שזה איזשהו תהליך שהוא נכון גם מבחינתנו וגם מבחינת הפורום. יש פה איזה שני ערוצים שרצים כל הזמן במקביל עם המון המון הצטלבויות, וחשבנו שכדאי למסד את התהליך הזה. אני רואה פה את ה-70 שהיו מהבוקר, המון פרצופים מוכרים, המון פעילים והמון שיתופי פעולה שמתבצעים ביום יום בהיקפים מאוד מאוד משמעותיים. גם הפורום של הטכנולוגיות למידה וגם הפורום של קידום ההוראה משתפים פעולה בצורה מעוררת כבוד, ואולי במקרים מסוימים היה חשש שזה, במקרים מסוימים זה נראה כאילו אפילו לא טבעי לשיתוף פעולה הזה, אבל אנחנו יודעים עד כמה הוא חשוב בתהליכים האלו. ואני חושב שאנחנו היום נמצאים בנקודה שכל שיתוף פעולה בין הגופים האלו הוא בעצם יהיה למען הקהילה הזאת, וכולנו נרוויח מזה. אז אני רוצה בכמה מילים לספר קצת על מיטל. אתם מכירים פחות או יותר את הפעילות כמו שאמרתי. חברים במיטל כל 9 אוניברסיטאות בארץ, היום כבר יש 10 אוניברסיטאות, אבל 9 אוניברסיטאות חברות במיטל, ועוד כ-25 מכללות מובילות. אני לא אכנס להבדל בין חבר לא חבר, אבל אני אנסה ככה לתאר את מה שמיטל עושה ומקדמת. הקהל יעד שלנו המיידי זה הנהלות המוסדות האקדמיים, מרכזי התמיכה וטכנולוגיות הלמידה במוסדות. היום יש לא מעט מוסדות שמחברים גם את הפעילות של קידום ההוראה וגם את הפעילות של טכנולוגיות למידה, וזה מבורך. אני חושב שגם מה שאנחנו עושים ברמת הרמה הבין מוסדית קורה גם ברמת המוסדות עצמה, וזה נורא נורא בא לידי ביטוי בעשייה. מובילי תחום הטכנופדגוגיה במוסדות, זה החיבור בין הטכנולוגיה לפדגוגיה, זה קבוצות שמתגבשות לאט לאט, וגם פה אנחנו נותנים איזשהו מענה לקבוצות האלו בימי עיון, במפגשים וכולי. סגל ההוראה, בשנתיים האחרונות הרחבנו את הפעילות שלנו לסגל ההוראה במוסדות, ואנחנו רואים את זה תופס תאוצה. בעזרת הפורום הזה אנחנו ננסה להרחיב את זה הרבה יותר, וכמובן פורום מרכזים לקידום ההוראה. הוספתי את הבולט הזה בימים האחרונים, כמובן שזה קהל יעד או שותף מאוד משמעותי לפעילות שלנו. קצת על מי הם הפעילים במיטל. הצוות מיטל, תכף אני אראה מי בצוות. ועדת היגוי למיטל, יש לנו ועדה שהיא החליטה על החיבור הזה בינינו. יש לנו פעילות של צוותים מובילים, מחקר ומידע, ראינו את התוצרים של גם ענת וגם אלונה היום בבוקר, הספר הוא אחד מהם, יש לא מעט דברים נוספים שהצוות הזה מבצע ביחד. קבוצות טכנופדגוגיות, היגוי וזכויות יוצרים, כל הנושא של learning analytics וכולי, וקבוצות עבודה פעילות לאורך השנים האחרונות, חלק מהן ותיקות מאוד, חלק התחדשו או התווספו לנו בשנים האחרונות. כל נושא המודל שנמצא בחלק גדול מהמוסדות, נושא של טכנולוגיות חדשות, ובסוף החודש, ב-29 לחודש, יהיה לנו מפגש נוסף של טכנולוגיות חדשות, וידאו והפקת קורסים, וקהילות למידה, גם פעילות חדשה שהוספנו בשנה האחרונה. יש לא מעט חברות טכנולוגיות ששותפות לפעילות של מיטל, תחת סל הטכנולוגיות, סקירות טכנולוגיות וכולי, קהילה שאנחנו, או קבוצה שאנחנו עובדים מולם בשוטף, והיום גם אנחנו מדברים על קידום ההוראה, שהוא כמובן כמו שכל היום הזה הוא תחת הכותרת הזאת. זה צוות מיטל, אהרון, יור מיטל, מיכל כהן מרקוביץ', ראש תחום טכנולוגיות למידה, אפרת שושני בחר, ראש תחום הטכנופדגוגיה, ויש לנו קבוצה של יועצים, כולכם מכירים, חלקם יושבים איתנו כאן היום, דוקטור ישי מור, פרופסור עמנואל גרינגרד ונדב קבלרצ'יק, כל אחד עם תחום האחריות שלו או תחום הפעילות שלו,
והמקצועיות שלו, אתם מכירים את הצוות הזה. אני מתאר לעצמי בשוטף ביום יום. אנחנו עוסקים בארבעה תחומים מרכזיים, ואנחנו נרצה להרחיב אותם בעזרת הפורום הזה. אני לא אכנס לפרטים, אבל בגדול אתם רואים את זה, נושא של טכנולוגיות למידה הוא חלק מרכזי מהפעילות שלנו, פיתוח למידה והדרכה, התמקצעות של הצוות, הצוותים במוסדות, גם הטכנופדגוגים, אבל גם, כמו שאמרתי, אנחנו נוגעים גם במרצים, ואני חושב שזה תופס תאוצה והמספרים גדלים באופן משמעותי בשנים האחרונות. שותפות בין מוסדית, זה נושא שאני חושב שכל דבר בעל ערך של השותף, של פעילות משותפת, נכנס לקטגוריה הזאת, פיתוחים סביב מודל, הספר, כל דבר שאנחנו חושבים שאפשר לקדם פרויקטים משותפים, אני אשמח אם נכניס את זה לקטגוריה הזאת ונקדם את זה יחד. מחקר ומידע, מי שמכיר את קרן המחקר של מיטל, שעבדה שנים ארוכות, בשנתיים שלוש האחרונות לא תקצבנו אותה, אבל אנחנו רוצים להחזיר אותה חזרה לפעילות. קרן המחקר, סקירות טכנולוגיות ואת הספר שכרגע יוצא לאור, ואנחנו רוצים להמשיך את הפעילות של הקרן הזאת. יש צוות שלם שעובד, צוות מחקר ומידע, שותפים מהמוסדות, ואנחנו נשמח אם תצטרפו גם לפעילויות האלו. אוברוויו על מה שקרה בשנה האחרונה, 46 מפגשים מקוונים, זה בין 2-4 בחודש, סל טכנולוגיות כולל 30, מעל 30 טכנולוגיות, 6 פרויקטים בין מוסדיים ו5 פרויקטים בינלאומיים. אנחנו חילקנו את הימי עיון ואת המפגשים שלנו לתחומים, כדי לא לרשום פה, לא להציג פה רשימה מאוד מאוד ארוכה, אבל אתם רואים שהתחומים הם מאוד מאוד מגוונים, נוגעים גם בפדגוגיות וגם בטכנולוגיות, גם במבחנים והערכה וגם בקהילות למידה, ואנחנו מרחיבים את המספרים האלה, זה מדובר על 2021, המספרים היום גדלים באופן משמעותי, ואנחנו היינו שמחים גם הפעילות הזאת תיכנס פנימה לתוך המוסדות בעזרתכם, וגם אם נחשוב ביחד מה מתוך זה אתם יכולים לאמץ ולהכניס פנימה ולהעביר את זה אתם במוסדות. אנחנו היינו מאוד רוצים להגביל את השותפים שלנו והשותפים בימי העיון והמפגשים, וזה דבר שאחד מהמטרות של החיבור הזה בינינו. גם לדייק את התחומים בעזרתכם, דברים שאתם חושבים שנכון לשלב פה, אז נשמח לשלב. זו רשימת הטכנולוגיות שנמצאות בסל אצלנו. כל אחת מהטכנולוגיות האלה יש לה איזשהו הסכם קונסורציום איתנו, חברי מיטל וגם אחרים יכולים להשתמש בזה בצורה זו או אחרת. מי שיש לו איזה עניין, אתם מוזמנים לפנות אלינו בעניין הזה. הספר, ראינו את הפרטים, אני לא אכנס. כרך ראשון וכרך שני יצאו, שער ראשון ושער שני יצאו בכרך הראשון שיצא בימים הקרובים. עד כנס מיטל אני מקווה שגם השער השני יצא, ואז נוכל להציג את הכל, גם בכנס מיטל וגם לפני, כל מה שיהיה מוכן בתאריכים האלה. גם פה זה איזושהי פעילות חדשה במיטל שעשינו בשנתיים האחרונות, אני חושב שיש פה פוטנציאל מאוד גדול ששיתופי הרחבת הפעילות הזאת. קהילות הלמידה, אלה הקהילות כרגע שפעילות, אנחנו נשמח אם תצטרפו ותשתלבו בהן. יש לנו תוכנית הסמכות שפיתחנו בשנה האחרונה, בעקבות הקורונה, תוך כדי הקורונה, במטרה לתת פה איזשהו מענה לצורך. הראשון זה קורס מקוון שפיתחנו, פרופסור אמנואל גרינגר נמצא איתנו כאן, הוא היה בראש צוות הפיתוח, מהפודיום למקוון, הכשרת מרצים להוראה מקוונת, המחזור הראשון עבר, עשינו התאמות, אנחנו נשמח אם אתם תפיצו ותשלבו את המרצים שלכם בקורסים האלה, אפשר גם ברמה מוסדית, אפשר גם ברמה בין מוסדית, כל דרך, יש פה סילבוס מאוד עשיר, שנותן פה איזשהו לא מעט כלים עבור המרצים בתהליך הזה, במעבר הזה בין המקוון, בין הפנים לפנים למקוון. והנושא של הסמכות טכנופדגוגיות, דוקטור ישי מור נמצא איתנו, הוא עובד בראש צוות הפיתוח של הקורס הזה. אנחנו כאן חושבים שיש פה קהל, הקהל שאנחנו עובדים מולו יכול להשתלב בקורסים האלו. הקורס הזה הוא לדעתי יוצר פה איזשהו סטנדרט, לדעתנו, וזו הייתה אחת המטרות, איזשהו סטנדרט מהו טכנופדגוג, ומה הדרישות ומה אנחנו היינו רוצים שהוא ידע. גם הרסנו איזה מחזור ראשון, חלק גדול דרך אגב מהימי עיון והמפגשים שאתם רואים בתקופה האחרונה, הם תוצרים של הימי עיון, של המפגשים, של הקורס הטכנופדגוגי האלו.
הבוגרים שלו מעבירים את הימי עיון האלו, וזה מחזור ראשון הסתיים, אנחנו מתכננים מחזור שני, וכאן אני חושב שאפשר, גם אם צריך לעשות התאמות בקורס הזה, אנחנו נשמח בעזרת הצוות הזה לעשות התאמות, וגם להציע את זה לכל הקהילה של הטכנופדגוגים, שהיא הולכת וגדלה במוסדות, ונוכל ליצור פה איזשהו סטנדרט, תו תקן, הסמכה מקובלת, ודרך אגב, דברים כאלה קורים גם בעולם, וראינו מה קורה שם, ובעצם ניסינו ליישם גם פה. סדנאות, רשימה של סדנאות, אני לא אכנס לזה, אבל גם את זה אנחנו רוצים מאוד להציע למוסדות. אנחנו עושים את זה ברמה הבין-מוסדית, אפשר יהיה לעשות את זה גם ברמה המוסדית. אתם מוזמנים להוסיף נושאים, לראות מה קורה ומה רלוונטי, ומתוך זה נוכל להרחיב לנושאים נוספים. פרויקטים בינלאומיים, אני לא אכנס לזה לגמרי, אבל זה דבר שאנחנו מאוד פעילים בו בשנה, בשלוש-ארבע שנים האחרונות. רק בשבוע שעבר היה פה ביקור מאוד גדול ומרשים, אלונה נמצאת פה איתנו, של אורחים מאחד הפרויקטים של ארסמוס לאב דיסטנס. היה מאוד מעניין לראות מה קורה בארץ, מה קורה בעולם. שלושה ימים, קריית אונו, לוינסקי ומיטל. אני חושב שזה נושא שאנחנו כקהילה, כקבוצה, נוכל להרחיב אותו גם לפרויקטים של ארסמוס וגם פרויקטים של הורייזן, יורופ שיצא לדרך בשנה האחרונה. אני חושב שיש פה שתי מטרות מרכזיות. אחת, להביא ידע אלינו פנימה וללמוד מה קורה בעולם, ושתיים, לייצא את הידע שלנו החוצה. יש לנו לא מעט ידע כאן בארץ שהיינו יכולים לשתף אותו עם הקהילות באירופה במקרה הזה, אבל כמובן גם בעולם. אני חושב שזה נכון לנו כקהילה להרחיב את התחום הזה ולפעול איתו יחד. אני רק מציג פה ב-overview, אבל גם פה אנחנו נעשה איזה יום עיון בקרוב בסוף החודש, ב-29 לחודש, סביב הנושא הזה. אנחנו רוצים להקים פה איזשהו אקסלרטור משותף. הוא אקסלרטור חלקי, הוא לא בקטגוריה המקובלת של אקסלרטור. אנחנו רוצים לעשות פה איזשהו חיבור בין חברות סטארט-אפ שמחפשות סביב כמובן טכנולוגיות למידה, שבוחנות את הכלים ומנסות למצוא את הדרך ליישם את הטכנולוגיות שלהם בהשכלה הגבוהה, לעשות חיבור בין מה שקורה במוסדות להשכלה הגבוהה והצרכנים של הכלים האלו, חברות סטארט-אפ שמבקשות שותפות עם הפעילות הזאת, וקצת מחקר והערכה שילווה את התהליכים האלו, ובעצם לתכלל את כל האירוע הזה. הנושא הזה יביא חדשנות לקהילה, יעזור לסטארט-אפים ישראלים לדייק את הפיתוחים שלהם ואת הצרכים שלהם, את הפתרונות שלהם, ואני חושב שיש פה איזשהו רעיון שאפשר ליצור פה איזשהו, בוא נאמר, סביבה שתאפשר גם להביא חדשנות וגם לעזור חברות סטארט-אפ. אני מזכיר שאת החלק השני של טכנולוגיות שהן יותר בשלות והן יותר פרודקשן, אנחנו כבר דרך הסל מכניסים למערכת. זה איזשהו רעיון שאנחנו רוצים להתחיל וליישם אותו. יש לנו כבר יום עיון, כפי שציינתי, בסוף החודש, ב-29 לחודש. אנחנו נשיק את הפרויקט הזה, ואנחנו נשמח אם נעשה את זה ביחד. ועכשיו אני רוצה לעבור לאיזשהו דיון בינינו, בדיונים או בשיחות מקדימות עם צוות הפורום, עם פורום קידום ההוראה, עם ניצה ועם אחרים במפגשים המקדימים, חשבנו על כמה נושאים לשיתוף פעולה, כמה נושאים לקדם שולחנות עגולים, ואני רוצה בדקות שנותרו לנו, שזה 10 דקות, לשמוע אתכם ולחשוב ביחד מה היינו רוצים, לקדם ביחד, ולהכין איזושהי תוכנית שאנחנו נוכל לבסס משהו, איזושהי תוכנית עבודה משותפת לתקופה הקרובה. אז אני פותח את זה כרגע לדיון, אם יש גם שאלות על מה שראינו, וגם נושאים שאתם חושבים שהפורום המשותף הזה, שאנשים שעוסקים בטכנולוגיות למידה, לאנשים שעוסקים באיכות ההוראה, נגדיר לנו איזה שהם שיתופי פעולה לעתיד הקרוב. אז אני פותח כאן את הבמה לשותפים. תראה, אני יכולה לומר שאפשר לחלק את הפעילות של קידום ההוראה של הפורום למספר קטגוריות. וצריך לראות איפה אנחנו מתחברים. אני גם מאמינה
שכדאי להיות בכל זאת קצת יותר מדויקים, כי אני חושבת שכולנו עובדים על אותם דברים, אבל כדאי לראות מה כדאי לנו ביחד, באיזה ערך מוסף אנחנו נביא. כי אם אנחנו רוצים לצאת עם משהו בסופו של דבר, אז שנהיה מאוד, כמו שהסטודנטים, מוכווני מטרה. התחום הראשון שאנחנו מדברים עליו, זה כל מה שקשור לקידום ההוראה עצמו. כל מה שקשור זה סוגיות שונות שקשורות בקידום ההוראה, כולל ההדרכות, כולל הנושא של מבחנים, לטעמי נושא המבחנים בכלל לא נדון, אני חושבת שזה נושא ענק, כולם מבינים שהדודות הטובות שמגיעות, למעשה זה לא יכול להמשיך בדרך הזאת, סוגיית המבחנים לדעתי חוצה מוסדות, ואני חושבת שזה נושא ענק, ששווה לבדוק איך הטכנולוגיה יכולה לחבור לפדגוגיה. וזה דבר שלדעתי צריך להוביל אותו, לקח אותו ממש כמשימה, ואני יודעתי זה אחד הנושאים היותר חמים. אני לא רוצה לדבר על הדברים האחרים. אם ניקח את זה ונפרוץ משהו בזה, זה יהיה דבר ענק. אני יכולה להגיד שהיום אנחנו עובדים הרבה מאוד עם ספי מהמרכז הארצי, אני חושבת שאנחנו לא היחידים, אבל צריך לראות איך בונים את זה, גם יש סוגים שונים של מבחנים, הסגורים, הפתוחים, וכל הדברים האלה, יש המון מה לעשות בהקשר הזה, צריך שיהיה צוות פדגוגי, טכנולוגי, שיעסוק בזה. אז זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו עסקנו בהוראה, אז נעסוק גם בלמידה. אנחנו מדברים על הנושא של התלמידים והנושא של האוריינות וכו'. יש קורס מצוין שפיתחו בתל אביב על ללמוד איך ללמוד, אורטל, ראיתי אותו, נהניתי, יוצא מן הכלל. אבל צריך לדעתי ליחצן אותו יותר, לחשוב עליו יותר. יש לי פה פגישות עם סטודנטים, אני יודעת שלא כל מרכזי ההוראה עובדים גם על הנושא של למידה, אבל לדעתי צריך, ואנחנו דיברנו גם על הוראה וגם עם אחרת מהמקרים, זה כן קורה, אבל הנושא הזה של לתת גם את המקום לעניין הזה של הלמידה, אז יש את הקורס שפיתחתם, צריך לראות האם עושים משהו נוסף, איזה פעילויות אנחנו יכולים לעשות מעבר לזה. אני יכולה להגיד לך שזה סדנאות שאני נותנת אותו, על פי בקשתם של מחלקות, עושה את ההתאמות המתאימות, ואני יכולה להגיד לך שהכנסתי את זה כבר לעניין הזה, אחרי שאני מסיימת, ותלכו ותראו ותצפו. אז אני חושבת שזה דבר שכדאי מאוד להכניס משהו שקיים, שנעשה, אבל להכניס אותו יותר לחיים עצמם. הסוגיה הבאה, שהיא מאוד גם כן אופיינית למה שאנחנו מביאים איתנו מרכזי הוראה, זה שאנחנו משלבים את המחקר, כי דיברנו על ה-DNA שלנו, שאנחנו גם מחקרים, גם מלמדים וגם עושים במלאכה הזאת. אני הייתי רוצה שתהיה איזה חשיבה על איזושהי, נחשוב על זה, איזה קרן או משהו, זה, אני אגיד לך מאיפה ההשראה שלי. אני יושבת ראש קרן שלם למחקר, ויש לנו תקציב קבוע למסטרנטים דוקטורנטים. אני יכולה להגיד לך, מסטרנטים דוקטורנטים בתחום הזה של מוגבלויות וכו', אז מקבלים סכום שלא לצורך מן 10,000 שקל כל אחד או משהו כזה. אבל אני כן הייתי רוצה, את הדור הצעיר הזה, אנחנו רוצים גם שיותר ויותר החבר'ה הצעירים יתחברו לעניינים האלה ויביאו איתם. ולקחת ולחשוב על איזה קרן, שנחשוב על כמה, לא צריך אולי כמו ששם, כי, אבל צריך לחשוב איך אנחנו מעודדים מסטרנטים ודוקטורנטים בהקשר הזה. ואולי למסד בקרן, שאולי פעם יהיה איזה יום עיון גם של משותף שלנו ושל מיטה ואנחנו, שבאמת דיברנו על סגל היום. איזה יוזמה ייחודית, 1, 2, 3, בשלושה מוסדות, מישהו שעשה משהו, שבאמת יהיה פה, וגם אז יהיה שיתוף פעולה, לא יהיה צריך לדבר על שיתוף פעולה, פשוט יקרה. אז אני חושבת שאם נביא שלושה דברים כאלה, שניים שלא מצויים, אבל אחד שמצוי וטעון עוד משהו שאפשר לעשות איתו, אני חושבת שזה הרבה מאוד לזמן הקרוב, לטעמי. נשמע מצוין, שלושה נושאים לפחות שיכולים להיות התחלה של התהליך הזה. אני ראיתי שגם אבי היה פה, אבי נמצא איתנו, אלוף ממלו, שברגע שדיברו על מבחנים מיד עבר לתמונה מלאה, אז אני חושב שגם הם שותפים, יכולים להיות שותפים לתהליך הזה. גם דיברנו על זה בעבר, אבל לגמרי אפשר לחבר את נושא המבחנים ובאמת מה שקורה אצלכם. עוד רעיונות, נושאים שאתם חושבים שנכון לשתף איתם פעולה בתקופה הקרובה, אני ראיתי שגם כתבו לי לגבי מה שהזכרנו קודם בדיון הקודם, אבל אני
נחשוב על זה איך לעשות את זה. היי אבי, אני רואה את התמונה. עוד רעיונות של מישהו ככה מהפורום, או מהצוותים שעובדים מול מיטל, טכנולוגיות למידה? מי שעוד יהיה על הרעיונות, שיכתבו לנו, כשיש רעיונות, יכתבו לנו, ואנחנו נמשיך את זה, נמשיך את השיח. אוקיי, אז אנחנו נסכם את הדברים, אנחנו גם נראה תוצרים של כל היום הזה. מישהו קטעתי אותו שרצה להגיד, או שאנחנו, שמעתי את זה, אם לא, אז אנחנו, אני חושב שאפשר לסכם את היום. אני רוצה להודות לכל הדוברים, רוצה להודות לשותפים שלנו, גם להנהלת מחווה וגם לניצה ולכל הצוות מקידום ההוראה, שיותר ויותר אנחנו רואים את החיבורים בינינו. אני חושב שיש פה פוטנציאל מאוד מאוד גדול, אנחנו נרחיב אותו. אני מזכיר, כנס מיטל יהיה בקרוב, ואנחנו גם שם נעשה איזשהו שיתוף פעולה בין איזה דברים משותפים. צריך להודות, אני שוב מודה לכל ראשי המרכזים, אלה שנמצאים במוסדות, ושמענו היום על כל הקשיים, אלה שחווים את זה ממש, כל יום נלחמים על הדבר הזה, זה לא פשוט בכלל. אז באמת צריך להגיד כל הזמן תודה, תודה לכם. ויש לכם חיזור. הרגע מנשה ביקש להגיד משהו, ולפני שאנחנו סוגרים, כן. אני רק רוצה לומר תודה באמת על, אני מעריך שכולם ידידו, אני אומר את זה בשם, אני מעריך בשם כולם, תודה לניצה ולאלי על יום מעולה. אני חושב שלי לפחות, כן, ישבתי פה כמה זה כבר שלוש שעות, והיה שווה, היה שווה, הרווחנו. אז תודה על המאמץ, היה טוב. ועוד נמשיך, ועוד נמשיך. תודה. תודה רבה לכולם. תודה לכולם, ביי ביי. ביי, תודה רבה, יום טוב.